שלום לכולם, מקווה שבעזרת השם השידור ימצא את כולכם בריאים וטובים וחזקים לעבודת השם, ובקרוב נוכל לראות כיצד ריבונו של עולם, כמו שהביא את המגפה ברגע אחד, גם ימצא את הדרך איך לסלק אותה ברגע אחד ולשמור על כל ישראל. נאמר בחז"ל, חבור עצבים אפרים אנחנו, שהקדוש ברוך הוא אומר למידת הדין, שאם ישראל כולם חברים, אין למידת הדין רשות לגוע בישראל. ייתן השם שגם בימינו נזכה ונחיה ונראה טובה וברכה בכל עם ישראל, לקרובים ולרחוקים, ליושבי הארץ ולאחינו בחוץ לארץ. השם ישמור על כולם, אמן כן יהיה רצון.